המושב שלנו אמור לעסוק בנושא של טיפול במשברים, במיוחד את הקטע של פיתוח ארגונים במשברים. אז אני, אולי מילת הגדרה אחת של להגיד מה זה משבר, משברים, משבר זה אירוע שעלול להפתיע כל ארגון. הוא מאיים גם על המטרות וגם היעדים שלו, הם בדרך כלל נמצאים תחת זמן קצוב ולחץ, וזה מקשה על הארגון, ואחת הבעיות הכי גדולות שאני למדתי מעיסוק במשברים, שהראשונים שנפגעים זה העובדים. ואחד הנושאים החשובים שאולי נדבר עליהם בהמשך, כי אנחנו מנסים את המושב הזה לעשות לפי התכנון. אנחנו אמרנו לעצמנו, כל אחד מהמרצות ייתן 10 דקות, משום שאנחנו לא רוצים לוותר על הפאנל ועל השאלות שלכם. אז החלטנו לעמוד בזמנים, כי זה יותר חשוב. אז אפרופו, אחת השאלות שאני שאלתי את עצמי, רק לדבר עליה, זה האם אפשר לשמור על ערכים של ארגון שיש משבר ויש טיפול במשבר. אז רק הבוקר אני פותח את הדמרקר, אני קם בבוקר מוקדם, ואני רואה כותרת, לא יודע מישהו קורא דמרקר, אם לא, אני אקריא לכם אותה. הארגונים מכנים את העובדים שגרירים, שותפים, יעני זה הפעילה של הרוח של הקהילה בארגון, עד שמגיע הזמן לפטר אותם. ואנחנו, כל השמות שעכשיו מנהלי משאבי אנוש ממציאים לצורך העניין של המחוברות והארגון כקהילה, פה יש קטע נחמד, אני אקריא אותו. אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, או לא הצגתי את עצמי, אני אגיד מילה. רוב חיי הבוגרים הייתי במקום שעובדים בו. לפני 20 שנה הצטרפתי למקום שמתבוננים בו. אנחנו עכשיו במקום המתבונן, אבל אני לא שכחתי מה זה להסתכל לעובד בעיניים כשמפטרים אותו והוא בא למשרד שלך ובוכה. אחד הקוריוזים הכי זכורים אצלי שהיה, עשינו פיתורים מאוד גדולים והגיע לעובד למשרד וממש עם בכי, סיפור קורע לב. שאלתי אותו, תגיד שמנהל שלך עשה לך שיחת פיתורים, אתה סיפרת לו את זה? אמרתי לו, אבל הוא אמר לי, בעיות אישיות זה משאבי אנוש.